ירגישו את כולם, המשפחות הגיבורות, המארגנים והציבור. תראו, אני רוצה רק להגיד דבר אחד. אני לא חושב שלמי שיושב פה צריך להסביר למה צריך להמשיך את המלחמה עד הניצחון. באמת, קריטי לביטחון ולקיום ולהרתעה ולמעמד שלנו בשכונה הזו שנקראת מזרח תיכון. קריטי לכבוד הלאומי ולגאווה הלאומית. אמרתי היום לראש הממשלה, נפגשנו מאוחר צהריים, כי תראה, המלחמה הזאת התחילה במשבר גדול, במחירים כואבים, אבל כהנהגה, אתה וראשי הצבא, ומי שמוביל את המלחמה הזאת, קיבלנו את תנאי הפתיחה הכי טובים בעולם. גיבוי מלא של הציבור הישראלי, קהילה בינלאומית, לפחות התחלת הדרך בחודשים הראשונים, התנדבות, התגייסות, מלאה, בחזית, בעורף, מילואימניקים גיבורים, הורים, משפחות, שולחים את הילדים, יודעים שלם מחירים, הולכים ללוויות, מופעי גבורה, שומעים את ההורים, שומעים את הנשים, כלכלה שיודעת לתמוך בזה. אסור את הרוח הגדולה הזאת, את הגבורה, את הנחישות, את האחריות, את המסירות, את ההקרבה, את האחדות, חס וחלילה להוריד את דמיון. זה פשוט, באמת, צריך להמשיך עד הסוף, לוקח קצת יותר זמן, קצת יותר מורכב, לא צריך להיבהל מזה. סבלנות, נחישות, התמדה, נכון בדרום, נכון בצפון. אנחנו צריכים לייצר מציאות ביטחונית אחרת במדינת ישראל, ואנחנו יכולים לעשות את זה. החברה הישראלית בנויה לזה, העם בנוי לזה, הצבא בנוי לזה, הכלכלה בנויה לזה. עכשיו צריך אומץ, נחישות, יכולת עמידה מול לחצים גדולים של הקהילה הבינלאומית, ששכחה כבר איפה העסק הזה התחיל, הלכה לאיבוד חזרה. אומץ. אבל מה שהיה חשוב לי לבוא לכאן זה להגיד בעיקר למשפחות. אני לא בטוח שאתם מבינים את ה... עוצמה ואת המשמעות של מה שאתם עושים פה. לפעמים זה נראה שעושים דבר קטן, מקימים אוהל, מקימים פורום. בסוף מנהיגות צריכה גיבוי ציבורי. ועד שקמו פורום הגבורה ופורום התקווה, הייתה תחושה שיש סוג אחד של משפחות שמדברות, שקובעות הטון, שמציבות את הדרישה. התקשורת נותנת איזה כיסוי מאוד גדול, וזה נראה שזה מה שהעם רוצה. ובאות משפחות שהקריבו הכי הרבה שאפשר למען המדינה ומציבות משקל מוסרי מאוד מאוד גדול לדרישה להמשיך עד הניצחון. וזה הפך את המשוואה. אני אומר לכם שבמידה רבה מאוד המלחמה נמשכת בחודשים האלה בזכות הפעילות של פורום התקווה ופורום הגבורה. כל אחד במשבצת שלו. היכולת לייצר איזון במשוואה וכל ציבורי, צלול, נחוש, אמיץ, שבא ממקום של 100% לגיטימציה שיש רק למשפחות האלה. אני אומר לכם שגם אצלנו, בתוך החדרים, בדיונים, הדבר הזה מרחף ונותן כוח ונותן, מציב תביעה במקום מאוד עמוק, מאוד אמיתי. אז פשוט תמשיכו. תמשיכו להשמיע את הקול, הכל כך פשוט, בריא. מתבקש, טבעי, קריטי, קריטי לביטחונה ולעתידה של מדינת ישראל. קריטי לשלומו ולביטחונו של העם היהודי כולו בכל מקום בעולם. זאת מלחמת קיום של מדינת ישראל, זאת מלחמת קיום של העם היהודי, ואין שום אופציה אחרת חוץ מלהמשיך בה, בעזרת השם, עד הניצחון. ספציפית עכשיו רפיח, בשום פנים ואופן לא לעצור. להמשיך, להתקדם, מערבה, לכבוש, לטהר עוד ועוד חלקים של עיר הטרור הזאת, ואחר כך דיר אל-בלח ונוצרת, להשלים את המהלך הראשון, כן, וצריך לחזור ולהמשיך, וצריך לקחת אחריות אזרחית, כי אין דרך אחרת, חמאס היא קודם כל תנועה אזרחית, שבנתה את הכוח שלה בפעילות, בפעילות הדעווה האזרחית שלה, ורק על גבי הכוח הזה שהיא בנתה, היא מייצרת את הזרוע הצבאית שלה. ואם אנחנו לא נחסל אותה אזרחית, כדי לחסל אותה אזרחית, מישהו אחר צריך לקחת על זה אחריות, ואין מישהו אחר, אם אין אני למי לי, אז היא כל הזמן תשתקם ותצמח מחדש כל מקום שצהל יצא ממנו, לכן צריך להישאר שם בשנים הקרובות, וזו הדרך היחידה.
לוודא השמדה מוחלטת שלהם, ולוודא שמאז לא נשקף איום, והתושבים בדרום יכולים לחזור. וצה"ל מתפנה לטפל בצפון, ומחזירים את ההרתעה, את המעמד של מדינת ישראל כמדינה שלא מתעסקים איתה. ומי שמתעסק איתה, מושמד. זאת האחריות, זאת המחויבות. אני אומר לכם, תודה גדולה מאוד על הקול הזה, על התביעה הזאת. תמשיכו, זה משפיע, זה מועיל מאוד מאוד מאוד. תודה.